שלום, אנחנו בערוץ טוב, ואיתנו היום שחקן הכדורגל לשעבר, חן עזרא. שלום חן. שלום, מה שלומכם? ברוך השם, אני מבינה שהיית שחקן במכבי חיפה? כן, שיחקתי 4 שנים במכבי חיפה. הייתי בביתר ירושלים 1.5 שנה, שנה בהפועל באר שבע, הייתי בנבחרת ישראל, במכבי נתניה, ברוך השם, הייתה קריירה טובה. אוקיי, ועכשיו אתה לא, למה? בסוף שנה שעברה אני נפצעתי מאוד קשה, קרעתי את כל הרצועות בברך, רצועה צולבת ועוד רצועות בצד, פציעה לא פשוטה שניסיתי להשתקם ממנה. עד היום אני מחזק את הרגל, אבל בשביל לחזור לשחק כדורגל זה כנראה לא אפשרי. אוקיי, קודם כל רפואה שלמה. עכשיו באנו לדבר על הנושא של שמירת שבת. כן. אז אוקיי. איפה אתה קשור לזה? אני במהלך כל הקריירה שלי שומר שבת. וואו. כל משחק הייתי יושן במלון ליד המגרש, לוקח איתי פלטה, מי חם, אוכל, הייתי לוקח איתי אפילו אברך שיהיה איתי, ככה נלמד תורה, נשיר שירי שבת, שאני לא אהיה לבד. וואו. תירות נפש, כן, זה לא היה פשוט, לא קל. וככה אבל כל הקריירה שלי בעצם. המשחקים עדיין בשבת. היו משחקים שהיו בשבת, אבל הרוב הייתי בקבוצות גדולות, כמו מכבי חיפה, באר שבע, אז הרוב המשחקים היו בימי ראשון, שני, מוצא שבת. הרוב היו במוצא שבת ובימי חול, בגלל שזה קבוצות גדולות, הם משחקים בדרך כלל במשחק המרכזי יותר. הבנתי, עכשיו סמוטריץ' העלה את הנושא הזה. מה אתה אומר על ההצעות שלו? הוא בעצם אומר, גם דתיים צריכים ויכולים להיות שווים בתחום הזה. נכון, הוא צודק ב-100%. אני לא מבין למה אי אפשר שהכדורגל יהיה בימי חול. בוא נגיד ככה, אם הכדורגל בשבת, הציבור הדתי ודאי נפגע. אם הכדורגל בימי חול, אף אחד לא נפגע. משוואה מאוד מאוד פשוטה. הלוואי והוא יצליח. אני אתגר אותך, אולי אנשים יגידו, יותר נוח לאנשים בסופי שבוע, כשהם פנויים מהעבודה, ללכת למגרש. אבל אני אקשה עלייך, אני אחזיר לך בחזרה, ואני אגיד לך שאני לא רואה במשחקים המרכזיים שהאצטדיונים ריקים, או שקשה לאנשים להגיע, או שמכבי חיפה שיחקה בליגת אלופות, או באר שבע בליגה האירופית. ראיתי המון ילדים וקהל שבאים למגרש, אפילו שזה בימי חול. אז איך תסבירי את זה? אתה אומר, בעצם הכל בסדר, אנשים מגיעים בהמוניהם גם למגרשים בימי חול, בימי חמישי, ולא ודאי, חייבים בעצם. ודאי. לאו דווקא יום חמישי, גם בראשון שני יש משחקים. אפילו היום, עכשיו יש מחזור אמצע שבוע, בדיוק כמה שאנחנו מדברים. יהיה קהל במגרשים, אני חושב לא פחות מיום שבת. אני אתגר אותך מהכיוון השני. אני אגיד לך יותר מזה. אני אגיד לך יותר מזה. עכשיו שעון חורף, אנחנו בחורף, שעון חורף, יוצא שבת ב-5:30. מסכימה איתי שאם יעשו את המשחקים ב-6, עדיין ילדים והורים יכולים להגיע? אוקיי, נראה לי שמשחק שמתחיל ב-6 הוא כרוך בחילול שבת בהכנות אליו, כן? לא, מדבר על הקהל עכשיו, ציבור. יכול לצאת 5:30 שבת, יכולים חצי שעה להגיע למגרש, נכון? כן. למה לעשות את המשחקים ב-3:30? אתה אומר זה איחור לא משמעותי, אפילו הילדים יכולים להגיע. מה הבעיה ב-6:30 להגיע למשחק כדורגל? בואי, מי הולך לישון ב-6:30 בערב? כן, אני איתך, אני פשוט מציבור ככה שאומר, כדורגל זה בכלל לא בשבילנו הדתיים. הציבור החרדי אומר, זה בכלל לא בשבילנו. אז מהצד הזה, כן. מהצד הזה הציבור החרדי נכון, לא כולם אבל הם רבי שמעון בר יוחאי ורבי עקיבא שכולם הם בישיבות ולומדים גמרא וברוך השם והלוואי וכולם יהיו ככה. אבל יש היום דור מאוד מאוד קשה שהוא מלא בפיתויים ויש המון המון ילדים שנקראים בין לחלל שבת לבין לשמור את השבת בגלל הכדורגל. ואם אנחנו יכולים לאותם אנשים, לאותם ילדים, לאותם נוער לעזור להם גם לשמור את השבת וגם לשחק כדורגל. אז למה להפסיד את כל הילדים האלה ואת כל הציבור הזה? זה נראה לי ממש חבל. זה לא נכון להגיד זה רק החרדים. יש המון המון ציבור שהוא נמצא באמצע. אנחנו בדור לא פשוט.
כן, אז תודה לך, ולשמוע את הצד של השחקן זה תמיד מרתק. ואני אשמח שגם ילדים דתיים יוכלו לעשות קריירה כמוך כשחקנים. והלוואי שהמדינה תזוז לכיוון השבת. הלוואי, בעזרת השם. תודה לך. בקרו אותנו בערוץ היוטיוב ובאתר. תודה שהייתם איתנו. להתראות.